באותות ובמופתים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים את משה ואהרון אל עם ישראל עם אותות ומופתים, על מנת שיראו ובכדי שיאמינו בני ישראל שאת משה ואהרון שלח האל. עמד משה לפני העם בלי חשש, השליך מטהו והמטה הפך לנחש. אחז לו בזנב ולהיות מטה הוא שב. עמד משה לפני העם, הכניס ידו בחיקו והוציאה, ויצאה ידו מצורעת. הכניס ידו בחיקו, הוציאה ושבה להיות כבשרו. עמד אהרון לפני העם, הפך אהרון את המים לדם, ועם המטה השיבם. ראו בני ישראל את האותות והמופתים אשר שלח האל. ויאמן העם שהאל שלח את משה ואהרון ממצרים להוציאם. יציאת מצרים, כתבה ריקי זקן. במצרים היה מלך, קראו לו פרעה. פרעה לא אהב יהודים ולא הסכים להוציא את היהודים ממצרים. במצרים היינו עבדים, היינו עבדים למצרים, בעבודת פרך בנינו להם ערים. כל יום התפללנו לצאת ממצרים, להיות בני חורין. ומשה רבנו נשלח אלינו מן השמיים להוציא אותנו ממצרים. משה ניגש לפרעה הרבה פעמים, אמר לפרעה שלח את עמי, ופרעה לא הסכים. באו 10 מכות על מצרים. עשר מכות רעות, מכות קשות, 10 מכות. ופרעה האמין שנועדנו להיות בני חורין. אמר לנו משה, זה היום, בוא נצא. מיארנו, עד ים סוף, הגענו. ופרעה התחרט, שירשה לנו ממצרים לצאת. מצרים אחרינו, ים סוף לפנינו, מה נעשה? ומשה רבנו שם, עיקה במתהו, על הים. ונס מן השמיים קרה
את ים סוף לשניים. ויצאנו ממצרים. חג החירות, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, למצה ולמאור. חג פסח, חג הדרור. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלחם הוא חמץ, ואוכלים רק מצות. זהו לילה חשוב מאוד. ליל פסח, ליל הסדר, באגדה מספר. איך נפתח ים סוף לשניים, ויצאנו ממצרים. מעבדות לחירות. חג הפסח, למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור. משה בתיבה, כתבה ריקי זקן. וילך עמרם, איש מבית לוי, ויקח את יוכבת, בת לוי, ויתחתן איתה. הרתה יוכבת לעמרם, וילדה בן זכר. וגזרה במצרים להשליך ליאור המים את כל הולדים הזכרים של העבריים. הצפינה יוכבת את תינוקה עד כי לא ניתן עוד להצפינו. בנתה עבורו תיבת גומה עשויה היטב, והניחה בתוך התיבה את תינוקה בלב דואב. את התיבה הניחה יוכבת בידיים רועדות על שפת היאור. ואחות לתינוק היא מרים, מרחוק התבוננה באחיה התינוק הקט, אשר בתוך התיבה שט לו שט. נשארה מרים ליד היאור על התיבה לשמור ולדעת מה יהיה גורלו. הסתתרה מרים הקטנה, הסתתרה, התבוננה, ולפתע ראתה. זו בת פרעה, נסיכת מצרים, יורדת לטבול בנהר המים. ראתה בת פרעה את התיבה, בשקט התקרבה, ומצאה בפנים תינוק יפה עיניים, מבקש חיבוקים. מילדי העבריים זה, אמרה הנסיכה נרגשת,
לחבקו אל ליבה, הנסיכה לא חוששת. ומרים, אשר צופה מרחוק, ניגשה אל בת פרעו. האם תרצה הנסיכה, שאלך ואביא בשמחה, לתינוק, אישה, מניקה? בת פרעו הסכימה, והביאה מרים את יוכבת, אמה. אספה האם את תינוקה לחיקה, והניקה אותו, כמצוות בת פרעו. אימצה בת פרעו את התינוק לה, לבן, מביטה בו ומחבקת. משה, יהיה שמך, אומרת. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיו. עשר מכות מצרים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים על המצרים 10 מכות. מכה ראשונה, דם. המים לדם הפכו, ומים נקיים המצרים לא מצאו. מכה שנייה, צפרדע. שרצו צפרדעים בכל גבול מצרים. מכה שלישית, קינים. קינים במצרים דבקו בכולם, בבהמה ובאדם. ובאה מכה רביעית, ערוב, חיות עורפות, ברחובות, ומכה חמישית, דבר, מתו כל הבהמות. ועדיין, פרעה לא הסכים לשלח מארצו את היהודים. ובאה מכה שישית, שכין, גוף כל חיה וגופם של המצרים, התמלא בפצעים. ומכה שביעית, ברד, ברד כבד מאוד במצרים ירד, ברד ואש מתוכו מתלקחת. ובאה מכה שמינית, הרבה, הרבה כבד, לפניו לא היה כן, ואחריו לא יהיה, ולא נותר כל ירק, בעץ ובעשב, השדה, את הכל אכלה הרבה. ופרעו לא שילח את בני ישראל. ובאה מכה תשיעית, חושך. נטע משה ידו על השמיים, ויהי חושך בארץ מצרים. חושך אפלה, איש לא ראה דבר, ופרעו לא אהבה את ישראל לשלחם. באה האחרונה במכות, מכה עשירית, מכת בכורות.
ובחצות הלילה, כל בכור של המצרים, מאדם ועד בהמה, מת בדממה. המצרים צעקו עד מאוד ממכת הבכורות, וביקש פרעה מעם ישראל את מצרים לעזוב. האמין פרעה והתפעל מאלוקי אבות ישראל ובמשה שאמת בדברו, כי האל שלחו. ריב הערים, כתבה ריקי זקן. ים סוף נקרא לשניים, ובני ישראל עברו, יצאו ממצרים. כעת במדבר אלוקים בחר את האר, עליו יעלה משה רבנו לקבלת התורה. בין הערים פרצו תככים מיער אחי אחי. כל אב הגיע לספר כמה הוא גבוה וכמה הוא יפה. וכל הר סיפר על מעלותיו, כמה טוב הוא באביב ונעים הוא בסתיו. כל אר ואר אמר שהוא מוכשר מכל השאר. כל אר חשב שהוא אר חזק יותר, כל אר חשב שהוא האר המתאים ביותר. רק אר סיני שתק, נחבא אל הכלים. אר סיני לא השתתף בתככים בין הערים, הרגיש נמוך מאחרים, שתק, מילה לא אמר. ואותו אלוקים בחר. אר סיני נמלא אורה כאשר משה רבנו עלה לקבלת התורה. חטא העגל, כתבה ריקי זקן. משה רבנו עלה להר סיני, ומסביב להר אשן ולפידים. בני ישראל סביב ההר עומדים, ולמשה רבנו מחכים. אך משה בושש, והעם מלחכות התייאש. חשבו שמשה מהר סיני לא ישוב. בחו העם אל אהרון, ביקשו שימצא להם פתרון. אהרון, אחיו של משה רבנו,
לא ידע מה לעשות. לחצו על הארון, עשה לנו אל אחר, מפני שמשה מהר סיני איננו חוזר. לאהרון כאב, בלב כבד ביקש מכולם שיביאו אליו תכשיטי זהב. לאהרון כאב, משה לא שב, ועשה להם עגל זהב. עגל זהב, מעשה ידי אדם, ואמר, זה העגל, זה האל. משה, מהר סיני, יורד עם שני לוחות הברית, חקוקים באצבע אלוקים. משה רבנו, אל בני ישראל שב, ראה עגל נוצץ מזהב, ובני ישראל לעגל משתחווים. ושיבר משה רבנו את שני לוחות הברית. שני לוחות הברית החקוקים באצבע אלוקים, כעת מנופצים. לקח משה רבנו את עגל הזהב, תחן דק דק, ואל המים זרק. ובני העגל גם באו אלון שם. משה רבנו עלה להר סיני בשנית, ומסביב להר השן ולפידים, ובני ישראל סביב ההר עומדים, ולמשה רבנו מחכים. ועשה אלוקים שני לוחות ברית כראשונים חקוקים. משה רבנו שב עם שני לוחות הברית בידיו, וקיבלו ישראל את התורה. עשרת הדיברות, כתבה ריקי זקן. ענן כבד על הר סיני, כל שופר חזק וברקים, ועם ישראל בתחתית ההר עומדים חרדים. כל שופר הולך ומתחזק, ועמדו מרחוק, ולמשה רבנו המתינו שיחזור. משה רבנו ירד מנהר, את דברי האל לעם ישראל מסר. על שני לוחות ברית חקוקים באצבע אלוקים. אלוקים הוא האל, לא יהיה לך אל אחר. לא תעשה פסל ואליו תשתחווה, לא תישא את שם השם לשווא, זכור את יום השבת לקודשו. כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד. וענו העם, נעשה ונשמע. חטא המרגלים, כתבה ריקי זקן. היו בני ישראל
במדבר צועדים. הגיעו לפתחה של הארץ המובטחת, ארץ זבת, חלב ודבש. שלחו את גיבורי העם לתור את הארץ לפני שנכנסים כולם. עלו זה בנגב, ועליתם את האר, וראיתם את הארץ, מהי, הטובה היא, אם ראה, היש בעץ, אם עין. מן הארץ גיבורים חברו, טובה מאוד הארץ, הם אמרו, אך רבים בארץ, הענקים, ואנו לפניהם, כחגבים. בני המלאק שם, והארץ, אוכלת יושביה, לא נוכל לעלות אליה. שמעו בני ישראל את הדברים, באו אל משה, מתוננים. האם לשב במדבר צעדנו? האם לשב ממצרים יצאנו? משה רבנו התפלל ושאל את האל, והתחזקו בני ישראל. ויצאו בלי לחשוש את הארץ לכבוש. וישראל עשו חיל והרשו בשם האל את ארץ ישראל. ארץ זבת חלב ודבש, כתבה ריקי זקן. בארצנו ביקורים היום הבאנו. פירות הארץ עייפים, פירות הארץ המיוחדים. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. בארצנו שיבולת רוקדת בגננו, שיבולת נע ברכות, שדות לבשו מלכות. בארצנו היום, ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש.